ישנה בעיה של איזון, צעידה בטוחה בשדה האמצע. הראש התגלה כחפץ חשוד, חפץ חסר חיים, קפוא. המטרה, להפוך את הראש מחפץ דומם, לתת בו חיים, חיפוץ או אולי חפצון. הפיכתו לחפץ בעל רצון, בעל תשוקה. כל התרגול מתוך הבלטה. יש להיצמד לבלטה ולא לעזוב בשום אופן. ישנם 26 תרגילים, בתוכם ישנם תרגילי קו האמצע, והפיל הוא הנבחר. אני מצמידה את הראש לכתף ומציירת שמינייה עצלה עם הגוף, תנועה מהמותן. תרגיל הפיל מפעיל את האוזן הפנימית ואת שיווי המשקל, ומשלב את המוח לשמיעה בשתי האוזניים. ביצוע התרגיל באופן רציף מעורר את כלל מערכת שיווי המשקל ובונה מחדש את הרשתות העצביות שנפגעו. שילוב ראייה, קשב, ריכוז ותנועת כל הגוף. איות, שמיעת הברות נפרדות ומילים. מיזוג אותיות כדי ליצור מילים ושילוב מילים ליצירת מחשבות שלמות. אני מרגישה את הראש והוא חפץ חיים, פעיל, צלול ואנרגטי. חגיגות. אני חיה, אני ילדה אמיתית, כמאמר דברו של פינוקיו.